אנחנו פותרים את התרגיל הבא, אין בו שום דבר מיוחד, רק שאנחנו נכיר גם שאפשר לפתור את זה מספרים לא כל כך נחמדים, מספרים עשרוניים. כשיש לנו מצב כזה של סינוס 3x שווה 3 רבעים, אז זה ישר המחשבון, ואנחנו עושים 3x שווה, והולכים למחשבון ופשוט עושים שיפט סינוס, רק תוודאו שהמחשבון על רדיאנים של 3 רבעים, 0.75 זה אותו דבר. אז 0.8, ניקח 3 ספרות, 0.848 ולהוסיף את המחזור, 2 פאי קיי. נחלק ב-3, פה מה נקבל? חלקי 3. 0.282 ועוד 2/3 פאי קיי. אבל לא לשכוח שיש לנו בסינוס, יש לנו שתי תשובות. אחד, מה שהמחשבון מראה, והשנייה זה פאי פחות מה שהמחשבון מראה. פאי, איפה זה פאי? הנה, שיפט פאי. מינוס, מה המחשבון נראה לנו? 0.848 2.293 ועוד המחזור 2 פאי קיי. פה יצא x, נחלק ב-3 ונקבל 0.764 ועוד 2/3 פאי קיי. חילקנו גם את המחזור ב-3. אלה הפתרונות הכלליים. עכשיו אנחנו צריכים להציב כל פעם K ולראות מה התשובות שנמצאות בתחום שלנו, בין מינוס 1.5 ל-3. בואו נציב, נתחיל מהפתרון הזה, נציב K שווה 0, בואו נתחיל מזה. תראו, אפשר לעשות את זה במחשבון בצורה הזו, אם יש לנו הרבה הצוות, נכתוב לו את זה 2.82 ועוד 2/3, 2, 3, פאי, כפול פאי, אז אני כותב לו פאי, ונעשה אלפא x, x ייצג לנו את ה-k, כל פעם שנציב k נציב לו פה. אז בוא נראה, אנחנו רוצים עבור k שווה 0, ברור לנו מה נקבל. אוקיי, קיבלנו 2.82, x שווה 0.282. עבור k שווה 1, מה נקבל? הולך אליו, קלק, k שווה 1 הפעם. 2.37, זה בסדר, 2.376, זה בתחום עדיין, כי אנחנו, התחום שלנו קטן מ-3. K שווה 2, אנחנו נצא מהתחום, אני לא אתרח לעשות את זה, לא לשכוח שאנחנו צריכים להציב גם K שווה מינוס 1. בואו נחשב, קלק, מינוס 1. מינוס 1.8, לא בתחום. אז נעבור לפתרון השני. פעם K שווה 0, סליחה רגע. K שווה 0, בואו נראה מה נקבל. אנחנו צריכים לכתוב לו את זה. 0.764 פלוס 2/3, 2, 3, שיפט פאי, וה-X ייצג לנו את ה-K. אלפא x. אז כמובן, כאשר אנחנו מציבים k שווה 0, זה מתאפס, נקבל x שווה 0.764. בואו נראה, כאשר k שווה 1, מה נקבל? חשב קלק עבור 1. 2.85, 2.85 זה טוב. 0, לא, זה 2.85, זה עדיין קטן מ-3. בואו נראה עבור k שווה 2, נראה אם צריך בכלל לחשום את זה. עבור k שווה 2 אנחנו נצא מהתחום, 4.95, לא מעניין. עכשיו אנחנו נציב גם עבור מינוס 1, k שווה מינוס 1, מינוס 1.33, x שווה מינוס 1.33, זה בתחום, זה בתחום, זה גדול מ-1.5, זה קיבלנו עבור k מינוס 1, בסדר? אז פה קיבלנו שתי תשובות ופה 3 תשובות. אז מה שהרווחנו זה בקטע הזה של לראות שלפעמים מספרים לא כאלה נחמדים. דבר שני, לראות איך במחשבון להציף את הדבר הזה, במקום כל פעם להקליד לו, זה לא נחמד, זה קצת מעצבן. זה הכל, זה התרגיל השביעי שלנו במסגרת הקורס הקצרצר של פתרון משוואות, משוואות טריגונומטריות. יש לנו עוד חלק לא קטן לעשות.
זה הכל, ניפגש בתרגיל הבא, ביי.